מתי בעצם התחילה האנטישמיות? זו שאלה ששאלתי כמה פעמים בקבוצות של אנשים, וגם אצל תלמידים הייתי מלמד בבתי ספר, בתיכונים, מתי התחילה האנטישמיות. אז קפצה מישהי מיד ואמרה, המן, פורים, ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. יש לנו פורים, המן בן עמדתא, בסוף הוא נתלה על העץ, מרדכי ואסתר הצילו את המצב. זה רעיון. אמרתי להם, זה יפה מאוד, המן, אבל יש לפני זה. ואז מישהו הצביע, פרעו מלך מצרים. ויצב פרעו לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד, היעורה תשליחוהו. וכל הבת תחיון, זה היה טיפשות גם מצידו, כי הבנות מתחתנות, מי שלא יהיה, יביאו ילדים. הילדים לפי האימא, היהדות תימשך. אבל הוא גזר גזירה שהיה צריך להחביא את משה בתיבה, מאותו בן 3 חודשים. אז פרעו זה דוגמה של אנטישמיות, מה עשינו לך? נתנו לך את יוסף, שהציל את כל מצרים מחרפת רעב והפך אותה לגברת ממלכות. מה רע ביהודים האלה? מה עשו לך עוול? אנטישמיות. אמרתי להם, שניכם אמרתם יפה מאוד, גם המן וגם פרעה, אבל אני אראה לכם מקור מוקדם יותר. ספר בראשית, בתנ"ך, אומר עשיו, יקרבו ימי אבל אבי ואהרגה את יעקב אחי. יעקב ועשיו. מספר בראשית, מהדורות הראשונים. ועל מה? לקח לו את הברכות. אדם של על חרבך תחיה כמו עשיו, זה הבעיה שלו? הרי הוא היה מוכן להרוג את יעקב. אחרי 20 שנה הוא התרדף אחריו לבית לבן שם בחרן. עכשיו זו ההזדמנות להשמיד אותו, בא עם 200 איש מול האח הזה. שם התחילה אנטישמיות. אז באמת אנחנו מדברים על הסיבות. מה באמת הסיבה ששונאים יהודים? מה הסיבה לאנטישמיות? הסיבה האמיתית. אמיתית, אני לא יודע. רק הוא יודע. אבל אני אסביר את זה. שאלה באמת טובה. מה? למה? אז ראינו שזה התחיל מימי קדם. מבראשית. ולמה באמת? כשהיינו באירופה, התחילה תנועת ההשכלה. אנשים טובים, אבל בחלקם תמימים. והם אמרו, יש אנטישמיות, שונאים יהודים, כי אנחנו שונים מהם. לא מדברים את השפה שלהם, לא את התרבות שלהם, לא מתנהגים כמוהם. יהודים עם הקפוטה, עם השטריימל, מה זה. אנחנו שונים, ולא אוהבים את הזר. יש שנאה כלפי משהו שהוא לא אני. רוצים להיות, אם נהיה כמוהם, נדבר את השפה, את התרבות, נלך לאוניברסיטה, לא רק לישיבות ולתלמודי תורה. וטענו את זה בתקופת ההשכלה המון. באנו לגרמניה, כמה זה רחוק מפולניה. דיברנו את הגרמנית יותר יפה מהגרמנים. נתנו להם את רוטשילד, שהוא הפך את גרמניה לגברת ממלכות. נתנו להם את איינשטיין, בכל התחומים. באומנות, תרבות, בידע, בפיזיקה, בכלכלה, יהודים. ודיברנו את השפה שלכם, והתלבשנו כמוכם, לא היה שם לא שטריימל ולא קפוטות. ובאו לבנק, באו למסעדות בלי כיפה על הראש, כמו כולם. נו, אז הגרמנים אהבו אותנו, כי היינו כמוהם. השם שנו אותנו, כי היינו שונים. פה שנו אותנו, כי היינו יותר מדי מתחרים, יותר מדי הם. אני עוד זוכר כמו ילד באירופה, לא רק בפולין, עברנו גרמניה, הגענו לארץ דרך צרפת, בגיל 8. היו כתבות ברכבת התחתית. ואני שואל את אחי, מה כתוב שם הזה? לדעתי קרוא אותו בשום שפה. בגיל 2 פרצה מלחמה, לא למדתי קרוא אותו. ואז הם אומרים, יודן,
ראוס, יהודים החוצה, זה היה בגרמניה. בפולנית, כפי שזה בפולנית, ובצרפתית, ג'וויף, וזה הפלסטינה. זרקו אותנו לפלסטינה, בפריז, ברכבת התחתית, בשנת 45. שם אמרו ששונאים את היהודים כי היהודי הוא דייר משנה. מי אוהב בבית שלו דייר משנה? אין ברירה, אז הוא מזכיר לו חדר, אבל הוא מלכלך באמבטיה, בשירותים, במטבח. הוא מביא חברים לא רצויים, הוא עושה רעש. מי צריך? אין לנו ברירה, אנחנו צריכים מכסף, אנחנו צריכים להזכיר חדר לדייר משנה או איזה סטודנטר. אם היה לו בית משלו, היה גם משלו, היינו מכבדים אותו, כי יש לו כישרונות, יש לו ידע, הוא נחמד לפעמים. אבל לא כשהוא יושב לך בתוך הבית שלך. אז באנו הביתה. בית משלנו. מדינת ישראל. אז פה אוהבים אותנו בגלל זה. השנאה התחילה פה בגלל שיש לנו בית. שם רדפתם אותנו ואמרתם כי אנחנו דיירי משנה. פה אנחנו נרדפים בגלל שאנחנו בעלי בית. אז תחליטו! אז השאלה היא, אז מה באמת הגורם לאנטישמיות? מה שאתה עושה ואיפה שאתה לא נמצא, רוטפים אותך. זוהי מחלת נפש, לדעתי. אין לי שום הסבר אחר. אנטישמים, יש להם כל פעם סיבה אחרת, אבל בסופו של דבר, זוהי מחלת נפש, ואיזו מין כללת שמיים, שרודפים אותך על עצם היותך יהודי, על זה שאתה נתת לעולם את מה שנתת והענקת לו, אז אתה מחבר את כל הדברים האלה ביחד. היהודים תרמו ותורמים. אתה לוקח את הרשימה של בעלי פרס נובל. שליש יהודים. נכון. אנחנו שליש מן העולם. יש מדינות של מאות מיליונים תושבים, אין להם אפילו זוכה אחד בפרס נובל. אנחנו 0.2 מהעולם. 0.2 מן העולם, אבל 3.0 בנובל. בכל התחומים. פיזיקה, ספרות, שלום, גם שלום. מעניין. זאת אומרת שבגלל השפע שיש לנו, והידע הרב. יכול להיות שזה מעצבן את האנשים? זה כמו הילד הכי חרוץ בכיתה, שזה מעצבן את הילדים האחרים? שנת מלחמת לבנון הראשונה, מתי זה היה? ב-83, מסע הרצאות באוסטרליה. שבועיים במלבורן, בתי ספר ובתי כנסת, שבוע בסידני, שבועיים במלבורן. יש יותר יהודים. בליל שבת, עם הבגד של שבת, אני הולך עם מלווה, מלווה אותי אחד, עורך דין במקצוע, יליד אוסטרליה, חבדניק. הוא ליווה אותי אל המלון, מהמקום שבו אכלנו ארוחת סעודת שבת. מגיעים לרחוב ראשי, יש רמזור אדום להולכי רגל, כבר אז, ואנחנו מחכים שהרמזור יתחלף. להם, למכוניות, יש ירוק, אבל רוצות מכונית מפוארת, עוצרת לידינו, ליד מעבר החצייה. הוא צועק אלינו, Jews! לפי הופעה היהודים. Did you pay for the gas you used in the chambers? יהודים, האם שילמתם על הגז? שניצלתם או בזבזתם בתנורים? יו. אני פונה למלווה שלי, חשבתי אנגלית שלי, לא כזה. אמרתי לו, did I understand what he said? Did you understand? אז הוא ככה במנד ראש, הוא יליד המקום, אומר, כן, זה מקובל פה. שומעים את זה לעתים קרובות בצורה כזאת או אחרת. אנחנו עוד נשארנו חייבים. אנחנו חייבים על הגז, בזבזנו גז, באושוויץ, טרבלינקה ומיידנק, אנחנו עוד לא שילמנו על הגז. זה רעיון. מה זה רעיון? אני מסתכל על האיש הדובר, עם שני אנשים, בשנות 40 לחייהם, לבושים היטב, לא איזה פרחח או משהו כזה. עוד בסידני, ועוד באוסטרליה, לא קשור לשום דבר. זה בשנות ה-80. באוסטרליה ב-83. זה לא להאמין. הוא נולד כשנסתיימה המלחמה. לפי חשב, בונים הוא בן 40,
מלחמה נסתיימה לפני 38 שנים. מה לא? הוא רואה שני יהודים לפי הנבוש. בדיוק, אני וטל שאלנו את עצמנו, איך זה שאנשים שלא קשורים לאירוע היהודי בכלל, אין להם שום שייכות ליהודים, אפילו לא ראו יהודים בחיים שלהם, שונאים יהודים בקטע גנטי. ממש בצורה גנטית הם שונאים יהודים. איך אתה מסביר את זה? באוניברסיטה שהוא למד, אני לא יודע, על האיש הזה שהיה במכונית, הוא נסע אחר כך. צפרו לו שהוא חוסם את התנועה, היה לו ירוק, עזב. בחור כזה למד באוניברסיטה באיזה קולג' כדי להגיע לאוסטרליה עם כוחות השכלה, מסכנים מאוסטרליה עצמה בשנת ה-40, היו מביאים מרצים מאירופה, מכל מיני מקומות. מספיק שהיה מרצה אחד, נאצי, והיו גרמנים שברחו עד אוסטרליה, כמו לדרום אמריקה. בא מורה אנטישמי אחד, מרצה אחד, באיזה תחום שלא יהיה, מדעי הטבע או מדעי הרוח, היסטוריון או מה, הוא מדבר שהנגע והפגע של כל האנושות זה היהודים. והבחור הזה, את זה הוא ספג, כי הוא גם לא הכיר הרבה יהודים. איפה היו לו יהודים? שהוא באגר קצת, פגש פה ושם אולי איזה עורך דין או רופא יהודי באוסטרליה. אז אתה... אנחנו מופיעים לו שני יהודים ברחוב מרכזי, בחצות לילה כמעט, שמעת, שופך עלינו את כל מה שהוא ספג. זה דבר שעובר לסוחר. נוסעים עם הסחורה הקלוקלת הזאת ברחבי תבל. זה לא ספציפי בגרמניה ושם זה נשאר. בפולין לא הייתה אנטישמיות, ברוסיה לא הייתה אנטישמיות, באוקראינה לא הייתה אנטישמיות, בצרפת לא הייתה אנטישמיות. עד היום. בציפורים המפורסמים, בכל מקום בעולם. פוגרומים. זו מכה שקשה מאוד להסביר אותה. הפתרון לזה הוא פחות להתחשב בזה, צריך להביא, לקחת את זה בחשבון, אבל מה אני יכול לעשות עם שניים האלה באוסטרליה? מה יכולתי לעשות? אין שווה. אתה בעצם אומר שיש גרעינים של אנטישמיות שהם, אם זה אז מגרמניה, שאתה אומר נאצים או נאו-נאצים, שבעצם הגיעו לכל מיני מקומות בעולם, ומשם לאט לאט בעצם התחילו לגדול עוד תנועות אנטישמיות, לא יודעת אם תנועות, אבל הכוונה האנטישמית, אפילו מבלי להכיר יהודים, מבלי שאנשים פגשו יהודים. זה בטוח. יש הרבה ששונאים יהודים בלי לדעת בכלל איך יהודי נראה, ודאי איך הוא מדבר, איך הוא מתנהג, מי הוא, מה הוא. אבל יש גם סיבות נוספות, אי אפשר להדביק את זה לאירופה או לנתניה. המופתי שהיה פה, אל-חוסייני. אז הייתה הסיבה, ואז עוד לא הייתה מדינת ישראל. עוד לא יצאה. לא כבשנו ממהם מטר אחד. זה שהקמנו את תל אביב, הם התפרנסו מזה. גם הם. איך הוא שנא אותנו? הוא נסע לגרמניה. ומושיט יד להיטלר. בוא נעשה יחד, אני אעזור לך. הוא יעזור לו להשמיד את היהודים. אז אצלו הסיבות שונות לגמרי. הוא חיפש את השונות, והשנאה הייתה תבואה כנראה בדמו. אני לא יכול לשפוט אותו, כי אני לא הכרתי אותו, לא פגשתי אותו למזלי ולשמחתי. אבל זה סיבות שונות, ויש לפעמים מפגש בין הסיבות האלה. אני לא רוצה להזכיר שמות של היום, אבל אישים מאוד בולטים היום גם בעולם הערבי וגם באום, לא בצד הערבי, שהשנאה זורמת באורכיהם, שנאה ליהודים. הרבה מאוד אפשר להסביר את זה בקנאה. הסברתי, אלה השיטות השונות. מקנים בנו, יש לנו סיבות טובות, ויש כאלה שלהפך, מזלזלים אותן בנו. כיוון שאנחנו לא הגענו למדינה גדולה, עשירה, נגיד, תמיד היינו נע ונד. אבל אני חשבתי גם כלתומי שכשתהיה לנו בית משלנו, פינת חלקת אלוקים הקטנה, מה הייתה מדינה שהאום נתן לנו? בלי שדה תעופה אחד, ירושלים בינלאומית, בלי הנגב, בלי הגליל,
בלי לוד ורמלה, מרכז הארץ. כל זה לא. מגדרה לחדרה. זו הייתה מדינה יהודית. ובשעה, יום שישי, ארבע אחרי הצהריים, כאשר דוד בן גוריון, ראש הסוכנות היהודית, עומד בדיזנגוף, לא דיזנגוף, בבית של דיזנגוף, בשדרות רוטשילד 16, וקורא את מגילת העצמאות, ואז קמה מדינת ישראל, אז נולד גם השם. לא ידעו עוד איזה שם יקראו לה. כשהביאו את מגילת העצמאות, השאירו מקום פנוי ריק לבן גוריון להחליט איזה שם. הייתה הצעה לקרוא לנו ציון, יהודה, ארץ ישראל. הוא זרק, ישראל. בן גוריון אצלו תמיד היה פה אחד, משהו אחר, כך היה. תבינו, אני זוכר אפילו משבי הייתי אז ילד, אבל אני זוכר שהביאו לו, מה זה, פה ריק, אבל אין שם למדינה, מה ההצעות, הוא החליט. באותה שעה, ארבע אחרי הצהריים, הצבא המצרי שלח את חיל האוויר שלו לתחנה מרכזית של תל אביב, הייתה עמוסה יום שישי אחר הצהריים, למי היה פרייבט, למי הייתה מכונית פרטית. נוסעים לחיפה, נוסעים לצפון, נוסעים לירושלים, נוסעים לדרום, עוד לא הייתה באר שבע, לא היו שם עוד יהודים, אבל היה חדרה, רחובות, הכותל היה שלנו, על מה אתם רוצים איתנו? מה עשינו לכם? ואנחנו עוד לא התחלנו במלחמת השחרור בשביל להרחיב את הגבולות. על הגבולות הצרים האלה, המיניאטוריים האלה, על זה רדפו אותנו. יש לזה הסבר לוגי, הגיוני, זו מחלת נפש. ואם באמת אין הסבר לוגי, האם יכול להיות, בתור רב אני שואל אותך, שיש הסבר רוחני לזה? האם יכול להיות שיש איזה, זאת אומרת, זה הקוד שקידדו את הסונים האלה כדי לשנוא יהודים? אני חושב שזה מחלת נפש, מחלת נפש קשה מאוד להסביר. זה טבוע, אתה רואה את זה מעובר מדור לדור ומארץ לארץ ומחפשים סיבה בשביל לשנוא אותך. אז לעשיו הייתה סיבה, יעקב לקח לו את הבכורה, אבל אתה מכרת אותה בנזיד עדשים. הוא לקח את הברכות, אבל גם לך הנה הבא ונתן ברכות. וממתי אתה כזה מאמין גדול שברכה יוצרת עתידו של אדם וגורלו? אז בגלל הברכה נערוג אותו. והרגה את יעקב אחי, הוא מדגיש את המילה אחי. הוא מודה, זה אח שלי. אחרי 20 שנה פתאום נופל על צווארו וישקעו, והפקו דרמה. אפשר להסביר את זה בהיגיון? לא. זו מחלת נפש, אין לי שום הסבר אחר. יעקב לא רדף את עשיו, עוד לא רדף, לא שום דבר. המלאק הוא הנכד של עשיו. והמלאק, כבר יש לנו איתו מפגשים אחר כך בתנ״ך לכל האורך. ואכן אחת מתרי"ג המצוות זה זכור את אשר עשה לך המלאק. בדרך בצאתכם ממצרים, מה לך ולא? לא הייתה שום סיבה לריב, לא על שטח. כלום, שונא. זה משהו בנפש. אני לא מבין את זה אחרת, אלא זו מחלה נפשית. ואתה יכול לספר לנו קצת על, מתוך חוויה אישית, על אנטישמיות שאתה חווית בחיים? תראה, מספיק מה שעברתי. למה הגעתי לבוכנוולד? בן 7.5. מה פתאום? מה עשיתי לכם? אבא שלי היה רב, ידוע, מוכר, דיבר גרמנית רהוטה, יפה, כי הוא היה רב בפרשוב. צ'כוסלובקיה, שם דיברו גרמנית ובלי הונגרית כל כך, גרמנית וצ'כית. דיבר גרמנית יפה, היה נוהם בגרמנית. כתב מאמרים, למה הרגו אותו, חנקו אותו בגז עם האח שלי, שהיה יחד איתו בן 13, מילק, שמואל. הרגו את אבא, אמא שלי. שעת צילה יפת תואר, ילידת קרקו, הרגו אותה, היא נפטרה ברעב כנראה בגרמניה, עברה מגטו פיוטריקו, לקחו אותה, הפרידו בין הגברים, אחי ואני, ואימא
בתחנת הרכבת שהפרידו בינינו, אני אמרתי איתה, כי הייתי בן 7 וחצי, ואחי, ב-11 שנים מבוגר ממני, נפתלי, הוא היה בין הגברים, עשו סלקציה, בתחנת הרכבת. כי הקרונות לא הובילו לאותו מקום. הגברים למקום אחד, מחנות עבודה, צ'נסטוחובה, ואנשים לגרמניה ישר, כנראה. ואמא ראתה את זה תשנית, דקות או שם, שמעשים סלקציה, גברים, פה, נשים ילדים פה, היא עשתה מיד את החשבון. איפה יש, למי יש יותר סיכוי להישאר בחיים? למה מפרידים? ורואה עם אנשים תינוקות וסקינות, ושם את כל הגברים מצד השני, הם יעברו לקרונות אחרים, ואז היא תפסה אותי, בן 7 וחצי, וצעקה, טולק, נפתלי, קח את הג'צקו, קח את הילד, וזרקה אותי. אמא זרקה את הילד שלה, ממנה, הפעם האחרונה שהייתי איתה. ואני אמרתי, מה, אני רוצה איתך. והיא זכה, הציל את חייה בשנייה הזאת, בהחלטה הזאת. והתמונה האחרונה שלי זה שדחפו אותם לרכבת, הרכבות מסע, ולפני שסוגרים את הדלתות האלה, בלי חלון וכלום, התמונה האחרונה היא מסתובבת אחורה בתוך הלחץ, הדחיפות, כל הנשים, ורואה את שנינו, הוא עשה ככה את התנועה הזאת. זו התנועה האחרונה שלי, שאני זוכה מאמא. כבר לא יכלה להגיד כלום, היה רעש נורא, מאות אנשים בתחנה, וככה נפרדנו. על מה? מה עשית לך? ואני זוכר שהמילה הכי נפוצה על שפתיי הייתה לצ'גו, בפולנית, למה? זו המילה שלי. נעמתי על זה פעם במסעד החיים, ואריק שרון היה שם בדיוק כראש ממשלה, הוא תמיד היה מזכיר לי, הוא עוד נגע לליבו, לצ'קו, יפה מאוד. באמת, ואתה שואל אותי ואני שואל אותך בחזרה, לצ'קו. מה רציתם ילד בן 7? מה עשיתי לכם? גם אבא ואמא שלי לא עשו לכם כלום. המקרים שקרו פה בארץ לאחרונה, יחזירו אותך על ה... למחשבות האלה? כל הזמן מזכירים עכשיו, בשבועות האחרונים מדברים, זה כשואה, בשום אופן לא. אני אפילו מתקומם נגד השואה הזאת. יש לנו מדינה, אנחנו בעלי בית, יש לנו צבא אדיר עם כל כוחות העזר שלו. מה זאת אומרת, יש לנו מיליונים של יהודים וצעירים שרוצים לבוא גם במצב הזה, הנה. אם משהו פה לא טוב, זה מאיתנו נובע. אנחנו גורמים את כל הצרות. אפרופו מאיתנו, מה זה גרם לנו, האנטישמיות הזאת? כעם, להתנהג, הדפוס ההתנהגות שלנו? כל אחד הגיב אחרת. יש כאלה שלמדו, יש כאלה שנכנעו. אמרו טוב, וניסו לחכות בקוף, לחכות את האנטישמים, להיות כמותם, כמו שאמרתי. להצטרף לצד החזק. לדבר את השפה שלהם, ללמד את האמנות שלהם, את התרבות שלהם, נהיה כמותם. זה לא עזר. זה לא עזר להם. בגרמניה, שהיינו הכי כמותם, דומים להם בכל. אז מה? ליל הבדולח התחיל דווקא בתי כנסת, הרגו לנו למעלה מ-1,000 בתי כנסת, הרסו בלילה אחד, ו-3,000 יהודים הרגו באותו לילה. חלקם יהודים שמשי בתי כנסת שבגופם הגנו על ספרי התורה, למעלה מ-1,000 בתי כנסת. מעניין. חשבתי על זה לא פעם. 10 חודשים לפני שהתחילה בכלל מלחמת העולם, ולא חרבו אז על תנורי גז, לא היה דבר כזה גז. אבל ספרי תורה ובתי כנסת, זה מה שהיה לנגדם, ובזה הם פגעו והאמינו. פה הם פוגעים בעם היהודי יותר מאשר בכל מקום אחר. זה גם מחלת נפש, מה מפריע לך שיהודי מתפלל בדרכו שלו? חלקם הלכו לכנסייה ביום ראשון. מה זה מפריע לך? שוב, יום קודם היה בבית הכנסת? מה עשיתי לך? אנחנו פגענו בכנסיות, בתור כנסיות. כמה אם יצאה לנו יכול? פ...
פגענו, להפך. זה בעצם לבוא ישר ללב שלנו, ללב היהדות. אם אתה אומר באמת שבאותה תקופה גם היינו ככל כל גרמני, ואי אפשר במראית עין מבחוץ להבדיל בין יהודי לגרמני, אז אנחנו בעצם לקחנו על עצמנו את הדבר הזה, אבל הם, זה מעניין, הם לא שכחו את התורה שלנו ואת הדת שלנו, ושזה מה שמסמל אותנו. וישוב ההיסטוריה חוזרת על עצמה, כמו שהיה עם מרדכי ואסתר המלכה, שהיה את המן, שעוד לפני שקראנו לעצמנו כעם, הוא אמר, הנה ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל ממלכותיך. אז כן, אין ספק. הרב, אתה נפגשת באמת עם כל שואי העולם, מנשיאים, מקסטרו, נשיא ארצות הברית. היה פעם איזה מפגש, הנשיא הכיר באנטישמיות, או בגישה? האפיפיור הנוכחי, מה שמו? האפיפיור הנוכחי. הוא בא מארגנטינה. כל האפיפיור שמגיע לארץ, מגיע ליד ושם, ולאוהל היזכור. אני עברתי שלושה אפיפיורים כרב ראשי לישראל. שהערכתי אותם במעצה, גם ביד ושם. זה היה מהאפיפיור הפולני, ואחר כך הגרמני, והיום הארגנטינאי. והוא נסע, וכל אחד מהם נסע נאום. בנאום של האפיפיור הנוכחי הייתה מילה אחת ששבתה את ליבי. אמרתי לו את זה. הוא אמר, לקח שאני לוקח מן השואה הוא שכל אדם, מכל דת שהיא, מכל ארץ שהיא, מכל מולדת, צריך להחרות או להציב נגד עיניו מילה אחת מהביביליה, מהתנ"ך. האדם הראשון הוא אבא של כל האנושות. חטא, הייתה לו רק מצווה אחת, לא לאכול מעץ מסוים. כל הפרי העץ אשר בתוך הגן, הכל תוכל, ורק מפרי העץ אשר בתוך הגן לא תוכל, עם אזהרה, כי אם ביום אכולך ממנו מות תמות. הוא לא עמד בפיתוי, הוא תנה כמובן על אשתו, האישה שנתת עמדי, כפוי טובה, היא נתנה לי מן העץ והאוכל. כבר אז היה כפוי טובה, הזוג הראשון בהיסטוריה, הוא מפיל עליה את האחראים. תמיד מאשמים את הנשים בסדר. הזוג הראשון בעולם, באנושות, האישה, וכאשר אלוקים פונה אליו, והוא מסתתר בתוך הגן, פונה אליו אלוקים, אומר לו, אייכה, איפה אתה? אלוקים הרי יודע איפה הוא ברא אותו, הוא יצר אותו, הוא רואה את הכל, שום דבר לא נסתם אליו. זו הייתה לא מילה, אייכה, גיאוגרפית, לדעת איפה אתה נמצא. זו הייתה מילה עם כתב אישום גדול. אייכה, איפה אתה נמצא? איך אתה? מה אתה? מי אתה? מה עשית? אייכה, אתה לא חשבת על זה קודם? אמרתי לך דבר אחד, לא? זה מה שאתה עושה? אותה שאלה מופיעה בדור הבא. שקין הורג את הבל, הרצח הראשון בדברי ימי עולם. אלוקים אומר, איי, הבל אחיך. הוא עוד מתחצף לומר לאלוקים, לא ידעתי. ועוד בחוצפה, השומר אחי אנוכי. הרצח הראשון, תשמע איזה מין. וזה מופיע כבר בתנ"ך בבראשית פרק ג'. לאדם הראשון אייכה, לקין אי הבל אחיך, השאלה שצריכה לרדוף כל אחד מאיתנו, איפה אתה? מי אתה? מה אתה? תחשוב על עצמך, מה אתה עושה? מה אתה כותב? מה אתה אומר? מה אתה חושב? משפט מאוד יפה. לחצתי את ידו כשיצאנו משם מאוהל היזכור, ואמרתי לו, שאלה שכל אחד באמת היה צריך לשאול אותה, אולי העולם היה משתנה אז, אם היה שואל אותה. אבל אנשים לא שואלים מה יהיה כאן, עושים מה שבא להם באותו זמן, באותו רגע.
ואתה רואה שהנושא הזה של אנטישמיות באמת רודף את האנושות מקדמת דנה, מימי קדם. ואין לזה כנראה פתרון, זה מחלת נפש. אני לא מוצא, כי אין פה הסבר לוגי. פה רדפו אותך כי אין לך, פה רדפים אותך כי יש לך. אם אנחנו ביחד, אנחנו קיימים לנצח.